כדי לשנות את מספר הגרסה של פייתון שבה אנחנו רוצים להשתמש, כל שצריך לעשות זה להיכנס לפרפרנסס, וכאן תחת האייטם פרויקט נקודותיים ושם הפרויקט שבו מדובר, לבחור בפרויקט אינטרפרטר ולבחור את הגרסה של פייתון שבה אנחנו רוצים להשתמש. אלה האפשרויות שיש כרגע, בוא נבחר למשל ב-269, אוקיי, apply, אוקיי. כעת כשנריץ את התוכנית נקבל אינדיקציה לכך שהגרסה של פייתון שאיתה עובדים היא 269.